אנחנו עכשיו בדרך לעיר הכי ענייה בכל ארצות הברית, ואנחנו לא מרחיקים עד גבול מקסיקו. 100 קילומטר צפונית למנהטן היא נמצאת, עיר חרדית למהדרין, מראש העיר עד אחרון התושבים, כולם חסידי סאטמר. זו גם העיר עם הכי הרבה נפשות במשפחה בממוצע בכל ארצות הברית, ואולי זה מסביר את הנתון של העוני, לפחות על הנייר. Welcome to Kiryas Joel. זה השלט שמקבל את כל מי שמגיע לכאן לביקור, ותראו את הדרישות. מכנסיים או חצאית ארוכה, לחסות את הצוואר, שרוולים עד אחרי המרפק, שפה נאותה והפרדה בין המינים. בישראל שלטים כאלה היו מוסרים. פה בקריית יואל, בניו יורק, הם נמצאים רשמי, וכך מקבלים את פני הבאים. תודה רבה שאתם מכבדים את אורחות חיינו. תהנו מהביקור. הרבה ירוק יש בין הבתים. בחלק מהחצרות הוא כבר הופך בעונה הזאת לאדום של שלכת שמשתלבת באווירה הפסטורלית. אבל שהיופי לא יבלבל, כ-70% מהתושבים כאן חיים במשקי בית שמוגדרים מתחת לקו העוני. ההכנסה החודשית הממוצעת למשפחה בקריית יואל היא $2,000 עבור משפחה בת 8 נפשות. חצי מהתושבים כאן מקבלים קצבת מזון מהמדינה ושליש גם סבסוד בביטוח הרפואי. שלום לכם. ינקל? ינקל, יאו. נסו מיד יואל. יאיר. זוי? יאיר. יאיר? יאיר, יא? יואר. יואר, it's okay. אנחנו נוסעים תחילה ללב העיירה, לסופרמרקט, שהרי עם או בלי כסף, אוכל תופס מקום מרכזי בחיים היהודיים, וכאן גם כולם נפגשים. Everything of the store is with a supervision. This is from Israel? This is from Israel. מה שכחת בדעת? יא, בדעת. אליט. 70 סנט חבילת שוקולד. זה די מדהים שאנחנו מוצאים פה בסופר אמריקאי חבילת שוקולד שבישראל לא נמצא במחיר כזה, שבעוד בהכשר הכי מעודר שיש. All the fruit were over here, but not from Israel, because a schmitte, all the things trim some asses. בניגוד אולי למה שהיינו מצפים עם הכל באזור עני, השפע ואיכות המוצרים מרשימים. חומוס, you have? Sure, I have חומוס, I have חומוס. It's ספרדי. יום. הראה שכולה, כאילו העתק הדבק מהונגריה, אבל חומוס הגיע לכאן כבר. It wasn't like this years ago, yeah. But it came from Israel. So when the jungle they get in, so more and more people eat challah ודיפ, challah ודיפ, it goes very, very, very strong. A big family with a lot of kids, it's expensive okay, too. Right, right. Okay, they're getting help from the state. If they really don't make money, the state helps them a lot. וכשרוב הלקוחות מתחת לקו העוני, לפחות חצי מתושבי קריית יואל זכאים לסיוע מהמדינה. בארצות הברית הקצבה לא עוברת לבנק, אלא בכרטיס שמוגבל לרכישת מזון. They have like a credit card, if they put in money every month, and they come to the register with the cashier, and they just swipe it. יש גם תמיכה ממשלתית נוספת שמתאימה בדיוק לפרופיל של התושבים כאן. They give for children milk, bread, eggs, yogurt, tuna. It's made for moms, what they expect in kids, and for little children up to 6 years, I think. לכל אלה תוסיפו כמובן גם את הגמ"ח שהקהילה עצמה מפעילה. This way, called Sadducasir, they're giving for all people who they request without asking questions. Whoever called in that they need money for Yontif, they gave $400. $200 for Shashuna, $200 for Sikkes. They don't have to be poor, poor, poor. Even somebody cannot get along, you cannot get cannot marry out the children easily, whatever, they're gonna help them out. זה לא עוני אמריקני שאנחנו מכירים מהסרטים, אין כאן גרפיטי, הומלסים ברחובות או הזנחה זועקת בבתים. גם השמות מזכירים לנו שמהרבה בחינות זו בכלל עיירה מזרח אירופאית שהועתקה בשלמותה למדינת ניו יורק. בצומת הרחובות סאטמר וסיגט, שמות של שתי חסידויות מהונגריה, אנחנו מבחינים בשילוט, ביידיש כמובן, על פי כללי הצניעות המחמירים של קריית יואל. Dear Jews, keep on the signed sides, especially in the afternoon hours and Yom Tov hours. It's better to be
separate man and woman. אנחנו מנסים להסביר שבישראל שלטים כאלה פשוט לא חוקיים. As a so-called Jewish state, as they call themselves, it's not normal to take down that sign. But it's not legal. I don't know. They call themselves Jewish state. It's their problem, it's not my problem. שבעים קילומטר ממנהטן, הילדים הללו יודעים עד גיל מאוחר מאוד רק שפה אחת, יידיש. לא אנגלית ששייכת לתרבות המערבית, גם לא עברית שמוגדרת מאה ומזוהה עם הציונות, אבל יש יוצאי דופן. שלום עליכם. שלום עליכם. יאיר? כן. שם שלי? הרשל פרידמן. אני רואה שאתה מדבר עברית, הראשון שאנחנו פוגשים היום שמדבר עברית. כן, אני במקרה ישראלי. מה זה ישראלי? אני נולדתי בארץ. וכמה שנים כבר חי כאן? אני 41 שנה בערך. פה זה הסלון, ארון ספרים. הספרים הראשונים זה הספרים של הרב זכרונו לברכה. יואל משה. האדמו"ר מסאטמר. נכון. התוכי הזה בדרך כלל לא תמצא פה... בבית חרדי לא תמצא, אבל חיפשנו משהו שזה בסדר, אז לקחנו ציפור, שזה לא ממש דבר כמה. למה משפחת פלדמן עברה לכאן מברוקלין לפני כמעט 20 שנה. ברוקלין היה לנו בית מאוד קטן, והמשפחה התרחבה. מה שיש לי פה, אם הייתי רוצה לקנות את זה בברוקלין, אז היה צריך לי לעלות אז בערך מיליון דולר. פה זה עלה פחות מ-200 אלף. גם לקירת יואל אמרו לנו, אתם מגיעים לעיר הכי ענייה בכל ארצות הברית. אנחנו מסתובבים פה בבית, בלי עין הרע, שיהיה לכם ברכה תמיד. תודה רבה, גם לכם. אז אנחנו לא נמצאים בעיר הכי ענייה. לא. יש פה עניים, אבל יש פה עשירים שעוזרים לעניים. אוקיי. אז אולי אם נעשה חשבון, עניים ועשירים, אז יש פה הרבה עניים. אבל הם לא חיים בעוני, כי עוזרים להם. ועם כל הדימוי הקיצוני והמסתגר, לא מובן מאליו שמשפחת פרידמן הסכימה לקבל אותנו בביתה לראיון. כשהגענו חיכתה לנו הפתעה נוספת כשהמערכים ערכו לכל הצוות שולחן כיד המלך, סעודת שבת ביום חול. כבר אמרנו, קריית יואל כמו לקוחה מסיפורי שלום עליכם, מגבירי העיר ועד למנקי הרחוב, דרך מכבי האש, כולם חסידים. All volunteers, about 60, is all Charedim, Galat, Shomer Torah Mitzvahs, from Kiryat Yoel. Nachman, Nachman, זה וזה נעי טוס. אבל בניגוד לתחנות כיבוי אחרות, את חדר הששבש והטלוויזיה, למנוחה בין הקריאות, מחליף הדבר הזה. Every night we have a dine over here, like for one and a half hour. We're sitting over here with Shachnurach every night. וזו רק דוגמה אחת למודל של קריית יואל שמתעקשת להיות עצמאית, מדינה בתוך מדינה. כדי להבין את הפער בין העוני החריף על הנייר לבין מה שראינו, אנחנו מגיעים לביתו של ישראל פריינד, אחד מפרנסי העיר. The United States is counting the people in two ways. How many kids you have and how much your income is. This is the village with the largest families in the United States. The average family is about between 1 and 2 kids. And this over here is the average family between 10 and 12 kids. Wow. My neighbor up here is one of 16 children. I have 11 children. The government is saying, because you have so many kids,
your income goes down. השאלה היא לא רק כמה ילדים יש במשפחה, אלא כמה מרוויחים בסוף. Let's say somebody makes a week $500 and has 10 children. This is like somebody makes $50 because everything depends how much the expenses of children is. Well, the controversy continues tonight in Orange County, where a highly disputed land deal involving the ultra-orthodox Hasidic community in Kiryas Joel is... את חבר העירייה אנחנו פוגשים בימים דרמטיים לקראת משאל עם בין כל תושבי האזור. האם להפריד באופן רשמי בין העיירה החסידית לשאר המחוז הלא יהודי? We want to spread out because Kiryas Joel is very, very small. If you go in on Google and you see the density in New York, or in the United States, which is the most overcrowded, Manhattan is number 2, Kiryas Joel is number 1. I have the candidate one, you want that one? אז יצאנו לרגע מקריית יואל הצפופה כדי לפגוש את הפעילים מהאזור הכפרי של מונרו, שמנסים להיפרד מהעיר החרדית שצומחת להם במהירות מול העיניים. There has been a lot of hostility and difficulty because of the fact that one village, Kiryas Joel, has elected our town government. And there has been a serious imbalance of power. The surrounding town, most of those people, aspire to pretty much the opposite, to come to a more country, rural, suburban setting. As you see in Kiryas Joel, it's an urban lifestyle, it's an urban setting. Yeah. High density housing, paved surfaces, a lot of lights, and very high demand on resources, sewer, water, drives up taxes. במבט ראשון זה קצת מזכיר את מלחמות החרדים חילונים אצלנו בערד ובית שמש, אבל אמילי ומייק ממהרים להבהיר, קריית יואל וקריית יובל אלו סיפורים שונים. I can say with confidence that the frustration is purely political. And not cultural. The individual citizens of Monroe do not overall have any hostility toward the individual people of Kiryas Joel. The town of Monroe voters approving a referendum splitting the town from the Hasidic village of Kiryas Joel. It will now become the new town of Palm Tree. ברוב מוחץ של 83% קבעו התושבים, קריית יואל תיפרד ממונרו ותהפוך לעיר נפרדת. האיש החזק באמת, האדמור מסתמר, חתם על הבקשה הרשמית להקמת רשות מוניציפלית חדשה שתיקרא פלם טרי, תרגום מיידיש של טייטל בוים, עץ תמר, שם משפחתו של האדמור. הערב יורד, קריית יואל הולכת לישון מוקדם. אנחנו נשארים ללילה, את השעון אומרים לנו לכוון, ל-4 לפנות בוקר. אנחנו עכשיו בדרך לעיר הכי ענייה בכל ארצות הברית, ואנחנו לא מרחיקים את גבול מקסיקו,
100 קילומטר צפונית למנהטן היא נמצאת, עיר חרדית למהדרין, מראש העיר עד אחרון התושבים, כולם חסידי סאטמר. זו גם העיר עם הכי הרבה נפשות במשפחה בממוצע בכל ארצות הברית, ואולי זה מסביר את הנתון של העוני, לפחות על הנייר.